סתם, אז הם מתחילים להרוג אחד את השני כשימות. הרי בכל דבר יש סכנות. ברור. אבל עכשיו החיים לוקחים אותנו לכיוון מסוים. ואני רואה, זאת אומרת, זה מה שקורה. האנשים מתעסקים יותר ויותר עם הווירטואלים. ויש להם יותר... תחכו, אני אבוא לפה. הנה, פה יש... לא יודעת, בוא נקנה לחמניות.